בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו שיעור נוסף של צייטיל קטן, מורנו ורבנו, אדוננו, מורנו ורבנו, בילימלך מליז'נסק, שבעצם אחרי שבאים ולומדים את התורה שלו, מבינים איפה האדם נמצא, מה זה באמת תורת החסידות האמיתית. כותב הבילימלך בסעיף ג' בצייטיל קטן, גם בשעת אכילה וזיווג יכוון כנל. מה זה כנל? כנזכר לאל. מה נזכר לאל? מה שבאנו ולמדנו לפני כן, שבפסוק של הראשון של קריאת שמע, בברכה הראשונה של 18, יהרר כמו שאמרנו בסעיף א', שמה? שכאילו יש גדול ונורא בוער לפניו עד לב השמיים. ובשביל קדושת השם יתברך, שובר את טבעו ומפיל את עצמו לאש על קדושת השם יתברך. ובסעיף ב' הוא הוסיף ואמר שיוסיף לחשוב, חוץ מזה שהוא מוכן לקפוץ לאש, להישרף למען קדושת השם, עוד יכוון אם יענו אותו כל אומות העולם בכל עינויים קשים ויפשטו אורו מבשרו להכחיש חס ושלום בייחודו, יסבול כל האיסורים ולא יודע להם חס ושלום. זאת אומרת, שתי המחשבות הנוראות הללו של מסירות הנפש, בין באיסורים, בין ב... כפשוטו, לשרוף אותו למען קדושת השם, יכוון שהוא מוכן לבוא ולמסור גופו, רוחו ונשמתו למען הבורא יתברך. עכשיו, הסעיפים הראשונים זה דיבר על אדם בשעת התפילה. בשעת התפילה יותר קל. למה? כי בשעת התפילה אתה מנותק מהשניצל, אתה מנותק מהפרגיות, מהקבבים, מהחומוס, טחינה, צ'יפ סלט. אתה מנותק, אתה בתפילה. בשעת קריאת שמע אתה מנותק קצת עוד יותר, אבל בשעת אכילה, יש לו עכשיו פה חומוס בשלושה טעמים, יש לו פה 17 סוגי בשרים, יש לו פה שמפניה, ויש לו פה קינלי וקולה וספרייט, ותחשב תגיד לו, אדוני, תעצום עיניים, מה אתה רואה? הוא אומר, אני רואה פרגיות. לא, לא, תעצום עיניים, מה אתה רואה? חומוס. תעצום עיניים, נו, מה אתה רואה? או, אני רואה חריף ככה על האש עם הגווניה ככה. לא, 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 לא. אתה רואה רק חצי חלום. אתה רואה הגווניה על האש, אבל תחשוב שאתה הגווניה. למה אני עגבניה? מה עשיתי? לא, רוצים לבוא ולהעביר אותך על הדעת, תכוון שאתה נשרף על קדושת השם. אני מבין שהסטייק על המנגל הוא נשרף. אני על המנגל? למה? זה בעצם הדבר הקשה, זה נקרא לבוא ולקדש את החומר. זאת אומרת, לא לבוא ולהפריד בין החומר לרוח, אלא לקחת את החומר עצמו ולמלות אותו ברוח. זה דבר קשה מאוד מאוד. יש ספר שנקרא שולחן טהור של רבי אהרון ראטה. הוא כל הספר עצמו כותב על קדושת המאכל. הרי תאוות האכילה, תאווה שמצויה אצל כולם. כל אחד למה שהוא מתאווה. כי למשל, בחובות הלבבות, בשער הפרישות, הוא אומר שהאדם, כשהגיע לדרגה של פרישות, הוא צריך לבוא ולא להקפיד על מאכלו. מה זה לא להקפיד על מאכלו? יש בן אדם אחד שהוא חייב להתחיל כל בוקר עם קורסון צרפתי ונס קפה אמריקאי ועוגיה איטלקית וגבינה בולגרית. אם אין לו את כל אירופה פה בשולחן, הוא לא רגוע. אומר החובות הלבבות, אתה רוצה קצת לפרוש מעניינים של גשמיים, מעניינים ארציים, אל תקפיד על מאכלך. מה זה אל תקפיד? הגעת ונשאר לך רק עוגת חנק מאיזה הזכרה שהשתתפת אתמול. תאכל אותה. סיפור החכם בן ציון, רב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהשבוע הזה פקידת שנתו. רב בן ציון אבא שאול, שהיה קדוש השם, היה אדם קדוש ונורא, שלא הכירו את קדושתו כמו שהכירו את תורתו. והוא חכם בן ציון, היורצייט שלו בכ"ט בתמוז, סליחה, ביוטט בתמוז. הוא נולד בכ"ט בתמוז ונפטר ביוטט בתמוז. אז ביוטט בתמוז זה היורצייט שלו. עוד יומיים בעזרת השם. הוא היה בטלפון האישי שלו, לא היה שומרים, לא היה לו מזכירה, הרב בן ציון. בלי מזכירה. לא שומר, לא גבאי, לא שוטר. כל העולם היה מתקשר אליו, היה עונה, בטלפון שלו הפרטי. אבל לפעמים זה שאלות מחוץ לארץ. מתקשרים אליו,
כן, כי גם לפני 20 שנה הם מתקשרים מחוץ לארץ. אז זה לא שעות, לא יום ולא לילה. לפעמים, אחרי 3-4 שעות של שאלות בטלפון, הוא היה רעב. לא תמיד הרבנית הייתה בבית. הרבנית יודעת, הוא בטלפון, עונה לאנשים לשאלות. הייתה עושה את העסקים שלה, את הדברים שלה, מה שהיא צריכה. לפעמים היה גומר את השיחות בטלפון, 1-2 בלילה, היה רעב. פתאום הוא נזכר שהוא לא אכל כל היום. יש אנשים נזכרים שהם לא אכלו בחצי דקה האחרונה. אם הפה שלהם לא עובד על מתכונת לעיסה, יש להם בעיה. המצבר לא עובד. אבל הוא נזכר שהוא לא אכל כל היום. 2 בלילה, מהבוקר לא אכל. הלך פתח את המקרר. מצא כמה חתיכות גבינה מלוכה. אכל אותם ככה, בלע אותם ככה, והחזר ללמוד. זהו. רגע, אבל תוסיף לך הרב על זה, איזה הגווניה, איזה, יש איזה מתכון מיוחד, לקחת אבטיח, לחתוך אותו קוביות, לשים עם גבינה מלוכה, המתיקות של האבטיח משפיעה על קוביות הבולגרית, המליחות של הבולגרית משפיעה על האבטיח, אין לי זמן לכל הדברים האלו. לא אבטיח, לא בולגרית, פתח, הדבר הראשון שהוא ראה, מה ראה? גבינה מלוכה, נגמר, לקח, אכל, גמר. סיפור מרן הרב עובדיה, שהרבנית הייתה משאירה לו, סיר, עם אוכל. הייתה אומרת לו, תמיד תאכל. תאכל, תאכל, אל תשכח, תאכל. טוב. הרב היה לומד עד מאוחר. אחד הפעמים, הרב הלך, היה שקוע בלימוד, ראה סיר, אכל. בבוקר קמה הרבנית, רואה את הסיר מלא, באה אליו, אומרת לו, למה לא אכלת? הוא אומר, אכלתי, אכלתי אתמול בלימוד. לא, למה לא אכלת? הנה, הסיר מלא. אמר, לא יודע, היה שם הסיר על הגז, אכלתי מה שהיה. אמר, לא, אוי ובוי, זה היה הסיר, היו מחממים איזה סוג של סבון, שהיו עושים אותו מקמח וכל מיני דברים, המילנים, כדי לבוא ולהעמיד את הבגדים, לעמלן את הבגדים. אז עשו סיר כזה, של סבון כזה, ושמו את זה ליד הגז, הרבנית שמה את זה ליד הגז. היא לא חשבה שבעלה מפתח סיר, ואיזה סיר שהוא מוצא הוא אוכל, הוא פשוט לא שם לב לזה. אז לא מדובר בדרגות האלו, שהאדם לא ישים לב מה הוא אוכל. היום בן אדם קצת חסר לו מלח, לא עובר לו בגרון. יש יותר מדי מלח, בכלל לא עובר לו בגרון. אלא מה מדובר? מדובר שאפילו בשעה שאתה של האכילה, בשעה שאתה אוכל, בסדר, תאכל. תאכל פרגי, תאכל קבב, תאכל מה שאתה רוצה. תאכל את כל החלקים של הבהמה חוץ מהפעמון. אין בעיה. רק מה? תזכור דבר אחד. תעצור רגע, תעצור, תעצור. תחשוב רגע, לפני שאתה נכנס, כל כולך לתוך קערת החומוס, התחינה, הצ'יפס, הסלט, המטבוח, החיימי, לא משנה מה, לפני, תעצור רגע, איך אני מקדש את הרגע הזה. רגע אחד, אני אומר רגע, ריבון העולמים ואדוני האדונים, הרי אני מוכן למסור גופי, רוחי ונשמתי אליך. איך זה מסתדר עם כל הריחות? תעצור רגע בתאווה, זה נקרא שבירת התאווה. עצירה של שנייה אחת, ואז אתה, גם הצלילה שלך לתוך קערת התחינה או החומוס, היא תהיה צלילה אחרת. זה לא יהיה משהו עם כל רמח רבריך ושסה גידיך, כי עצרת לפני כן וקידשת את החומר באופן מסוים. זה בענייני תאוות האכילה, אבל מוסיף כאן עוד מילה, וגם בענייני הזיווג. צערנו, כל אדם שלא שמע את הסדרה שלנו אינטימיות יהודית, אז בעצם, בדרך כלל, מתנהג כבהמה. בכל העניינים הללו של הזיווג. למה? ככה. ככה חזל אמרו. גמרא אומרת בפסחים, דף ממתת, עמוד ב', כל המסיב איתו לפני, לעם הארץ, כאילו כופתה ומניחה לפני הארי. מה הארי דורס ואוכל ואין לו בושת פנים, אף עם הארץ מכה ובועל ואין לו בושת פנים. אז פה, ברוך השם, בעידן המודרני לא כל כך מקובל להקות כל כך, אבל כן מקובל לעשות את כל תאוות ליבו, בכל מיני עניינים. ולכן הנקודה הזאת, שבן אדם בתוך תאוות ליבו, הוא לא מבין מה זה קדושת הזיווג, הוא לא מבין את כל העניינים הללו, שאתה בא ואתה אומר לו, תקשיב אדוני, אתה יודע, אתה צריך לפני שאתה נכנס לעמקי התאווה, אז תעצור רגע. תעצור רגע, תחשוב על הקדושה של הדבר הזה, שאתה מוכן למסור את כל קדושתך, את כל חייך, את כל רצונותיך, את כל מאווייך לקדושת שמו יתברך. ממשיך ואומר, וכשיתחיל להרגיש תענוג גשמי, יצייג במחשבתו כאן. זאת אומרת, כל תענוג גשמי. וואי, איזה חיים טעים, איזה מרק. איזה טעים. נכון, אתה נהנה? ברגע שהאדם מרגיש,
יתחיל לצייר במחשבתו איך הוא מוכן לבוא ולמסור. ותכף יאמר בפי ובליבו שיותר היה לו תענוג ושמחה בעשיית מצוות עשה של ונקדשתי באופן הנ"ל, מהרגשת תענוג הגשמי הזה שהוא מהצרת משחא דחיביא וזוהמת הנחש. זאת אומרת, כאן רבי אלימלך מז'נסק אומר דבר ש... מה לעשות? לפעמים, חז"ל אומרים שהאדם אמר לעולם, מתי הגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אבל האדם צריך לדעת, גם מתי יגיעו, נגיעה באלמה, גם בסדר. נגיעה באלמה. רבי אלימלך מז'נסק היה לפני 220 שנה בערך. הוא נפטר. והמושגים שהוא פה אומר, זה נראה כאילו מפלנטה אחרת. אבל הוא אומר שברגע שאתה, האדם מתחיל ליהנות באיזה סוג של הנאה, ההנאה הזאת, כל תענוג גשמי, זה מזוהמת הנחש. מה זה זוהמת הנחש? זוהמת הנחש, הנחש זה עשית רעך. זה השטן. והוא רוצה לבוא ולמשוך את האדם מעניינים של תורה, מעניינים של קדושה, לעניינים של תומה. לכן התוספות למשל במסכת כתובות בדף קד, במקור שלו בתנא דבי אליהו, אומרים שעד שהאדם יתפלל שיכנסו דברי תורה לתוך מאיו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאיו. למה? כי ברגע שהאדם שטוף אחרי התאוות, שטוף אחרי המעדנים, אז השטן יודע איך לתפוס אותו. זה כמו בובות שמחוברות לחוטים. אחד ברגל, אחד ברגל השנייה, אחד ביד השנייה ואחד בראש. מה שהוא רוצה הוא עושה, מרים את הראש, מזיז את הידיים, מזיז את הרגליים, מקפיץ, מעלה, ככה השטן, איך יש לו שליטה על האדם? תאוות. מה זה תאוות? תאוות של היד, תאוות של הפה, תאוות של הראש, תאוות של העיניים, תאוות של המחשבה. ולאט לאט הוא קושר את החוטים הרוחניים שלו על אותם האיברים. אז הוא מתחיל להזיז את האדם לכל אשר יחפוץ יתנו, ידיים, רגליים, שיניים, לשון, עיניים, אוזניים. למה? אז אתה לא אומרת למה, קשרתי אותך עם התאווה. לכן התאווה הזאת נקראת הצרת כביכול, הכללה, הפיתיון, התומעה של הנחש, על הנחש זה של השטן. ולכן ברגע שאדם נהנה באופן מסוים, אם כל כולו אין לו רגע אחד של מחשבה, רגע, מה אני נהנה פה? מה התכלית של ההנאה הזאת? הוא לא מכניס איזה קדושה? יש חשש שהשטן יבוא ויסגור אותו לגמרי בעסק שלו, ופעם הבאה כבר הנאה מן היתר יביאנו אל האיסור. הרמב"ן הרי בתחילת פרשת קדושים אומר, קדושים תהיו, פרושים תהיו, שאדם לא יהיה נבל ברשות התורה. למה? מה הבעיה להיות נבל ברשות התורה? אני נבל בהשגחת הבדץ. מה הבעיה? זה בהשגחת הבדץ. מה, יש לי כשרות. אני אוכל... היה לי... לפני כמה ימים יראה לו מישהו פרסומת שעושים ערב בשרים. מה זה ערב בשרים? אני יודע מה זה ערב חיזוק, ערב הרצאות. יש ערב בשרים. כמה עולה ערב בשרים? כל בן אדם שצריך לבוא לערב הזה צריך לשלם 350 שקל. על מה 350 שקל? כל כך הרבה על ערב אחד. אכול כפי יכולתך. זה ברוך השם, זה כל מי שנכנס לשם, הוא כנראה נכנסת בו נפש של קרנף, או של חזיר, או של אריה. כי כמה כל אחד ממוצע אוכל? כל אחד ממוצע אוכל בערב הזה, 1.5 קילו של בשר. בלי הסלטים והלחם, בלי. כל בן אדם ממוצע, 1.5 קילו של בשר. לא שהם עושים איזה סיום מסכת, לא שזה זה עכשיו איזה... יושבים, אוכלים ואוכלים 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 ואוכלים. 1.5 קילו של בשר, ריבון העולמי. על זה אדם משלם 350 שקל. טוב. גמרת לאכול, הלכת עם הכאב בטן הביתה. מה נשאר לך? דמיון וזיכרון מהתאווה. וואי, איך היה? וואי, טעמתי את האוזן של הפרה. וואי, איזה לשון, היה לה לשון טעים. וואי, העין של הפרה הייתה משהו מיוחד. כל מיני איברים שהשם מרחם, שיותר האדם מפחד לראות אותם בחלום, אבל הוא אוכל אותם, כי זה התאווה שלו, כל מיני דברים ואיברים מוזרים. בדבר הזה, שהאדם יבוא ובעצם שטוף אחרי ההיתר כביכול, הכל בהשגחת הבדת, שחיטה, בית יוסף, מה שאתה רוצה,
יש חשש שמזה הוא יבוא אל האיסור. כי השטן אין לו עניין לתת לך $100 בשביל ללכת ולאכול סתם בשר כשר. הוא רוצה להביא אותך אל האיסור. אז הוא קושר אותך. מי הערבים כאלו אחר כך יבוא ויכניס? פחות כשרות, פחות עניינים של צניעות, יותר עניינים של תאוות וכו' וכו' וכו'. עד שזה הוא נגמר. חז"ל אומרים במסכת סנהדרין בדף ע"ב עמוד א', למה בן סורר ומורה הורגים אותו? זה סך הכל ילד קטן, מה? אוכל תרתימר בשר, חצי לוג יין, מה הרבה? הגיע התורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, ומבקש לימודו ואינו מוצא, גומר את כל האוכל של אבא שלו, הוא חייב כל יום 500 גרם סטייק, בקבוק יין האיטלקי, ואז הוא יוצא לפרשת דרכים ומנסתם את הבריאות. רגע, איך הגעת מאדם שהוא סך הכל, קוראים לזה קרונביף, קרונביפים, לא יודע, יש איזה שם מוזר כזה, כמו קניבליזם, אבל על בהמות, שאוכל את כל הבהמה, לרוצח וגנב, ואפשר גם אנס, כי היצר הרע לא עוצר באיזשהו שלב מסוים. ברגע אחד, אין לו את מה שהוא רוצה, יוצא לפרשת דרכים ומלסתם את הבריות. אמרה התורה, ימות זכאי ואל ימות חייב. זה נורא והיום. שבעצם, הימות זכאי ואל ימות חייב, זה היום, הוא עדיין בשלב של הזכאי. עדיין. למה? כי הוא עוד לא מסתם את הבריות. אבל מחר, אתה לא יודע מה יהיה מחר. מחר יכול להיות משהו אחר. מחר, פתאום אבא, תן כסף, אין כסף, מה, מכרנו את הכל? איך יכול להיות שמכרנו את הכל? מה, אין לי עכשיו את הסטייק שלי? טוב, אני הולך להרוג מישהו. מה, אתה משוגע? לא, אני אגנוב לו. אם הוא יתנגד, אני אתן לו איזה סכין בלב. רגע, איך הגעת מזה? ככה זה... באמת, היצר הרע תמיד מתחיל את החיבור. הרבה פעמים בכל העניינים, בעניינים של התקרבות, של אוכל, של שתייה. זה קשור גם לפרשת השבוע. הגמרא הרי במסכת סנהדרין, בדף קופ"ו, עמוד א', ספרת איך בעצם בנות מדיין פיתו את עם ישראל. אז עשו חנויות, והושיבו בהם זונות, זקנה מבחוץ וילדה מבפנים. ובשעה שישראל אוכלים, שותים, שמחים, ויוצאים לטייל בשוק. אומרת לו, הזקנה, אתה רוצה אולי כלי פשטן? זקנה אומרת לו מחיר יקר, הילדה אומרת לו בפחות. ככה כמה פעמים, עד שהצעירה אומרת לו תיכנס, תיקח לבד, מגישה לו כיבוד, יין, יין המוני, יין חריף. מוזג כוס של יין, מי אחרי שהוא אוכל ושותה ושמח, מטייל, עושה קניות, שופינגים, לא שומר על העיניים, מדבר, שותה יין, משתבש. השם מרחם, מזה הגיע לבנות מדיין, מזה הגיע לעבודה זרה, וכו' וכו'. מה התחיל? התחיל הכל מסוג של תאווה שהיצר הרע מתחיל לקשור, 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 כל דבר שאפשר, לחבר אותו כמה שיותר לגשמיות, כמה שיותר לבהמיות, וכמה שפחות לרוחניות. ולכן, הרבי למלך לא רוצה שזה יהיה. ולכן האדם ברגע שהוא מרגיש איזה תענוג גשמי, איזה וודקה, איזה יין, לא יודע מה, כל דבר שאדם מרגיש, איזה בשר טוב, באותו רגע, תחשוב איך אתה מוכן לבוא ולמסור נפשך, וההרגשה הזאת שאתה מוסר נפשך, האש הזאת יותר שווה לך מהתאווה הזאת. וכך יאמר, וראיה לדבר שיותר היה לו תענוג ושמחה בעשיית מצוות עשה של ונקדשתי באופן הנעל, שאפילו היו חוטפים אותו רוצחים באמצע האכילה והזיווג לעשות לו העינויים הקשים, הייתי משמח את עצמי על קדושת השם, התברך יותר מהתענוג הגשמי הזה. הוא הכין לו סטייק. אני לא יודע אם אתה יודע איך מכינים סטייק, אבל מי שמומחה יודע שלפעמים הפרה הזאת כבר מסכנה, צריכה לחזור כמה פעמים בגלגול עד שהיא מגיעה לצלחת. אי אפשר לחתוך פרה, לשחוט אותה הנה סטייק. לא, זה לא כמין ימה לטיגני. זה לא דג. דג, כתוב בגמרא, מהים ישר. לא, יש כאלה מיישנים חצי שנה את הפרה, מסכנה. חצי פרה, זאת אומרת, אם היה בזה איזה מישהו, איזה נשמה, היא כבר נמצאת בגלגול העשירי שלה. ואחרי שמיישנים אותו, צריך לבוא ולקלף כל מיני שכבות. זה לפני כן, כי יש פרות, אני קראתי איזה תחקיר פעם, יש פרות שצריכים בשעה שהם אוכלים להשמיע עליהם בטהובן. אם לא, העיכול שלהם לא עובד טוב.
ונותנים להם לשתות בירה על הפרות. וסטייק כזה עולה כמו חדר באיזה מסעדה. חדר בבית. אדם לוקח משכנתה כדי לטעום את הכתף של הפרה. כי הפרה הזאת הייתה פרה משובחת, שמעה מוזיקה, שתתה בירה, אכלה שעורים. אם הוא ישמע מוזיקה ויאכל שעורים וישתה בירה, לא יצטרך שלם ככה. אבל זה שיגעון של אנשים. אחרי שמיישנים אותה חצי שנה, באים ועושים בטמפרטורה מיוחדת, ויש כל מיני כלים וכלים משונים לבוא ולהכניס את זה לתוך הבשר, בדיוק לדעת מה מידת העשייה שלו בצפון מזרח הסטייק. כל מיני שיגעונות שבן אדם עושה. זוכר אבא שלי, שיחיה פעם מישהו הביא לו בקבוק, בקבוק יין עם כל מיני ערכה של יין. אנחנו לא מכירים את הכלים האלו, יודעים, פותחים יין, קידוש, עושים, מוזגים. לא, הסביר לו, לא, תקשיב, זה מודד טמפרטורה יין. זה בודק את הארומה, זה כוס מיוחדת שאתה פותח את הטעמים. אומר לו, מה זה פותח טעמים? זה ספר? לא, יש איפוץ של עץ אלון שישלו בחבית וכל מיני קשקושים, אז זה פותח את, עזוב אותך פותח את הטעמים, סך הכל בורא פרי הגפן, קידוש, נגמר, למה צריך כל כך להשקיע? לא, לא, וזה בעיה, אל תפתח את זה עם כלי מתכת, תפתח את זה, כל מיני שיגונות, איזה מאבד את הטעם, כל הדברים הללו, עד שסוף סוף האדם מגיע לדבר, יוצא הנשמה. לא רק לפרה, גם לבן אדם עצמו. יש מסעדות שאדם צריך לקבוע שם מקום חצי שנה מראש. הוא לא יודע אם הוא יחיה עד אז, אבל הוא קובע תור. ומה קורה? ברגע שהוא קובע תור, סוף סוף הוא מתרגש, מגיע עד לשם, טס, מדינות, בשביל מה, לטום איזה סטייק של איזה אחד. בסדר. אבל ברגע שיש לך את הדבר הזה, כל מה שטרחת, כל מה שהכנת, כל מה שיגעת, כל מה שעמלת, כל הגלגולים שהתגלגלה הפרה עד שהגיע אליך לצלחת לפני שאתה לוקח את הסטייק, תחשוב, עכשיו, אחרי כל הטרחה הזאת, אם היו לוקחים אותי עכשיו, מענים אותי ומקלפים אותי כמו גלגל שווארמה לכפור בהשם, לא הייתי עושה. לאדם הממוצע בשוק זה נראה מחשבות לא הגיוניות. תגיד לי, אדוני, אני חושב איך אני מגיע ללחם שמה, אני חושב איך אני מגיע ללחמנייה, אני חושב על הבקלאווה בסוף הסעודה. מה אתה מדבר איתי עכשיו על עינויים? אבל למה אנחנו? כי אנחנו חומריים, אנחנו ארציים, אנחנו בהמיים. אנחנו יותר קרובים לפרה מלרבי אלימלך מליז'נסק. לכן אנחנו מבינים, פרה, כן, חומוס, טחינה, תשים לי שערה, תשים לי צ'יפס. אתה יודע מה, גם חציל מלמעלה, ביצה קשה אם אפשר, גרגירי חומוס חמים, מצוין. אבל אתה אומר לי שאני צריך לדמיין מצוות עשה? אתה יודע מה, תגיד לי מצוות עשה של נטילת לולב, אני מבין, בסדר, אין בעיה, דמיין כאילו זה לולב, יאללה, לוקח את הסטייק אוכל. אתה יודע מה, מצוות עשה של שמור וזכור, שבת, בסדר, מתאים לי. מצוות עשה של ישיבה בסוכה, בסדר, נו, מצוות עשה אפילו של אכילת מצה. אתה אומר לי, אני צריך לדמיין מצוות עשה ששורפים אותי ונקדשתי בתוך בני ישראל? איך? רבי אלימלך אומר, אם אתה לא רוצה שידבק בך התאווה והתומעה הזאת, שתשגע אותך, ככה אתה צריך לעשות. אך ייזהר, וזה הדבר הכי קשה פה בכל העסק, שיהיה דובר אמת בלבבו. אל תעשה את זה בכאילו. באמת יהיה. מה זה בכאילו? בן אדם עכשיו יושב עם הסטקו, שמעתי את השיעור, הוא אמר, צריך לדמיין, הלאה, אני נשרף על המנגה, למען השם יתברך, נראה שהכל יהיה בדברו. תביא את החומוס, כן, כן, איך מורידים לי את האור ואת הבשר, למען קדושת שמו יתברך. מה זה, אין פה חריף? מה, לא שמת לי בצל על האש? אך, מה שווה הסטק? תביא, תביא פלאפל, תביא. וואי, וואי, אני מוכן למסור נפשי על קדושת השם, גם אם חותכים לי את הראש, שורפים. תביא, תביא, כן, בטח, בטח, אנחנו אוהבים את הפרגיות. הלו, על מי אתה עובד? אתה לא באמת ממית את עצמך במחשבה הזו, זה מה שהוא אומר. חיזהר שיהיה דובר אמת בלבבו, ושיהיה אז בשעת המעשה. תקוע לוח ליבו בתוכיות ובפנימיות הלב, באמת גמור, ולא ישתה את עצמו להיות כגונב דעת העליונה, חס ושלום. איי, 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 אדם לפעמים יכול להיות מדומיין. יש הרבה אנשים מדומיינים. מדומיינים, מדומיינים, מדומיינים. מה הדומיינות שלהם? יש אדם מדומיין שהוא חושב את עצמו שהוא באיזו דרגה רוחנית. דרגה רוחנית. אני, תקשיב, סובל למען כלל ישראל. אתה סובל למען כלל ישראל? כמה שעות למדת היום? לא הרבה, למדתי שעה. מה עשית עם 23 שעות? תראה, שעה ראיתי סרט, שעה יצאתי לטייל, שעה אכלתי. אז כל כך הרבה ביטול תורה יש לך. למה אתה חושב שאתה סובב בשביל כלל ישראל? לא, אני חושב שאני צדיק. זה דמיון, כל אחד והדמיון שלו. יש אחד מדמיין את עונשי הגיהנום. כתבתי על זה היום תשובה. אחד, הוא יודע שהוא לא בסדר, יודע שיש גיהנום, אבל מלחיץ אותו, מה הוא עושה? נראה לי גיהנום זה רק בושה. או נראה לי גיהנום, זה הכוונה גיהנום בעולם הזה, האיסורים.
לא באמת שמה. כל אחד ממציא משהו. כל אחד רוצה איזה תוכנית כבקשתך. לא חסר מדומיינים. לא חסר, חסר משוגעים אנוכי. וזה נקרא תוכנית כבקשתך. כל אחד מדמיין לו איך הוא רוצה לראות את החיים שלו, איך הוא רוצה לראות את, את האלוקים שלו, איך הוא רוצה לראות את, את הדברים שאלו. ובעצם כל הדברים הללו הם נוראים מאוד. מאיפה הם נובעים? מהאגו האישי של הבן אדם. מהאגו. מה זה אגו? אתה, האנוכיות שלך. כותב הרמח"ל בספר מסילת ישרים בפרק י' בביאור מידת הנקיות. יש אנשים שבכלל לא מבינים ולא יודעים מה זה מסילת ישרים. אפילו שהוא שקוע בקבלה, אפילו שהוא שקוע בדברים, הוא לא לומד מסילת ישרים. הוא לא יודע מה זה עבודה על המידות. הוא לא מבין שהדבר הזה בעצם, שכל ההמצאות שלך, שאתה מעליל, שהבעל שם טוב, שנולד הבעל שם טוב, נשרף הגיהנום, שלפי האריז עליהן גיהנום, כל מיני קשקושים כאלה, שלצערנו אנחנו צריכים לכתוב חיבורים שלמים כדי להוכיח את העבלים שלהם, כי אנשים קונים את הלוקשים האלה. הכל נובע מזה שהם לא למדו ולא פתחו אף פעם מסילת ישרים. אומר המסילת ישרים, הרמח"ל הקדוש, היה מקובל אלוקי. ספר מסילת ישרים פרק י' מידת הנקיות היא היות האדם נקי לגמרי מכל מידה רעה ומכל חטא. לא די ממה שהחטא פה מפורסם וגלוי. לא רק שהוא לא מחלל שבת, לא פוגם בברית, לא מדבר לשון הרע, לא פוגם בעיניים, לא. אלא גם כן ממה שהלב נפתה בו לאורות היתר בדבר. יש לפעמים הלב מתפתה לאורות היתר. הוא רוצה את הדבר הזה. אבל זה בעיה, זה אסור. חכה, אני אמצא איזה יתר. הלב שלו משתוקק, תאב לאותו דבר, אבל מצד אחד אסור. אז חכה, זה לא בדיוק אסור, זה לא בדיוק זה. איי, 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 אומר המסילת ישרים, שכאשר נחקור עליו באמת, אתה חוקר באמת, תגיד לי, למה אתה כל כך רוצה להתיר את הדבר הזה? למה אתה כל כך רוצה להגיד שאלוקים צריך אותך? למה אתה כל כך... למה? מה? שכאשר נחקור עליו באמת נמצא, שלא היה היתר ההוא נראה לו, אלא מפני היות הלב עדיין נגוע קצת מן התאווה. כי לטהור ממנה מכל וכל. הוא בעל תאווה, הוא לא פילוסוף. הוא לא עכשיו איזה הגיגים ואיזה מחשבה, תקשיב, מבחינה אריסטוקרטית, מבחינה פלטונית, נראה לי שזה לא הגיע... לא, בן אדם שטוף תאווה. אבל יש בעיה, ואבוי. שטוף תאווה, תאוות אכילה, תאוות ממון, תאוות נשים, תאוות כבוד, הקינה, תאווה והקונסטנט מן העולם. יש לי פלונטר. איך אני מסתדר? מצד אחד הלב רוצה דבר כזה. מצד שני, אני יודע, יש בעיות, יש גנום. יש מוצא. אתה יודע מה המוצא? אני אעשה שיעור, אלוקים צריך אותך, אין שכר ועונש, אין גנום, אין כלום. ואתה יודע מה החידוש? יאמינו לי. ואז אני מסתכל, וואו, תראה, בונה, 7 מיליון צופים, אנשים עשו לי לייקים. זאת אומרת, אז כנראה זה ככה. מספרים על זה בדיחה. היה פעם בן אדם אחד, הגיע לאיזה כפר ערבי. מוחמד הגיע לכפר ערבי. כל העניים שם, כולם שם שלוחים, כולם הולכים, בלי נעליים, כולם יחפים, מלוכלכים. כולם קופצים עליו, תן לנו כסף, תן לנו דינרים, תן לנו מטבע, תן לנו זה, תן לנו זה. חשב, איך אני אבוא? פתאום אחד אמר לו, תקשיב, אתה רוצה לברוח? תצעק לילדים האלה שמחלקים אבטיח ברחוב השני. הם ילכו, כאילו יש שם איזה אבטיח, ויעזבו אותך. אתה. מוחמד אמר, מחשבה שבו. הוא אמר לה, רגע. ברחוב השני, מחלקים שם אבטיח חינם. רוצו. איך ששמעו את זה, כל הילדים, רצים לרחוב, אין שם כלום. אבל אם מחלקים אבטיח, רצים. פתאום הוא רואה, כולם רצים ברחוב השני, פתאום הוא אומר, מה, כולם רצים לרחוב, מחלקים אבטיח, גם הוא התחיל לרוץ. זה בדיוק מה שקורה. בן אדם, יש לו תאווה. הוא רוצה לבוא ולהתיר אותה. בעיה, איך אני אתיר אותה? גיהנום. אני אעשה דרשה. ואנשים, גם להם יש תאווה. גם יש להם תאווה. מצאתי מישהו. יש איזה אחד, משומם. שלח לי אולי 300 מיילים. לא מגזים. 170 מיילים ביום אחד, ועוד 130 מפוזרים. ועוד לא ממשיך לשלוח. תשמע את ההרצאה למה באמת אלוקים צריך אותנו. ואני רואה 170 מיילים, אותו מייל, בהפרש של דקה. 9 ודקה, 9 ושתי דקות, 9 וחמש דקות. אין לך מה לעשות בחיים. אלא מה? אדם הוא שטוף תאווה. מצאתי משהו שמכשיר את התאווה שלי. אני אשלח לאותו רב שמתנגד, כי אותו רב שמתנגד עושה לי מצפון.
וואו, מביא מקורות. איזה חוצפן, מה הוא מביא מקורות? דבר בלי מקורות, ככה אני יכול להחליט. פתאום הוא מביא מקורות, מביא זוהר, מביא גמרות, מביא הלכה. מביא 172 מקורות בסרט על גיהנום. אתה הורס לי את כל הדרים, את כל החלום שלי. מה אני אעשה? אתחיל לשלוח לו עד שהוא יראה את הסרט. אולי הוא יצליח להשתכנע, ואם הוא מצליח להשתכנע, אז אני... ברוך השם, המצפון שלי, איפה החברה, איפה התאווה, איפה הממון, איפה הגניבות, איפה... במקום שאדם יגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי, רבונו של עולם, תעצור, לא, הוא כאילו פילוסוף, כאילו עניין, ומה עושה השטן? מגדל אותו ומרומם אותו, שיהיו לו כמה שיותר חסידים, כמה שיותר תלמידים, כמה שאנשים. אומר המסילת ישרים שכאשר נחקור עליו באמת, אל תחקור עליו סתם. עשיתי עליו חקר, לא, תחקור עליו באמת, שב איתו. נמצא שלא היה היתר, הוא נראה לו, אלא מפני היות הלב עדיין נגוע קצת מן התאווה. כי לא טהר ממנה מכל וכל. זאת אומרת, אפילו אם הוא התחיל לעבוד על עצמו, יש לו תאווה. הוא לא טהר ממנה. על כן תמשכהו להקל לו. אך האדם אשר תאהב מזה הנגע לגמרי, הוא קורא לזה נגע, זה צרת הנגיעה הזאת, התאווה הזאת. ונקי מכל רושם רע שמשר את התאווה אחריה, הנה ראייתו תהיה ברורה לגמרי, והבחנתו זכה, ולא תתהו החמדה לשום דבר. כמה מסוכן זה שאדם יש לו תלמידים, והוא תאהב, והוא חמדה. יש לו חמדה, הוא יכול לייעץ לתלמיד שלו, תתגרש כדי שהוא יתחתן עם אשתו. הוא יכול לבוא ולייעץ לתלמיד שלו, לך תעשה עבירה פלונית, כדי שגם הוא, האדמור או הרב יעשה את אותה עבירה. עד כדי כך. אבל אחרי שהוא מנקה את עצמו, אז ראייתו תהיה ברורה לגמרי, והבחנתו זכה, ולא תתהו החמדה לשום דבר. אלא כל מה שהוא חטא, אפילו שיהיה קל שבקלי החטאים, תכירהו שהוא רע ותרחיקהו ממנו. יש לו כמו מגנומטר. יש לו משהו שמזהה ברזל, מזהה מתחות, גלאי מתחות, יש לו את אחי, אחי, אחי. הוא אומר, תקשיב, לא, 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 אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. לא, הרב, אבל זה בסדר, זה לא נראה לי איזה איסור. זה לא נראה לי איזה חמור. לא, אל תעשה את זה, זה לא ראוי. אבל הרב, באמת, עכשיו זה לא, אין בעיה. ללכת להשתתף, למשל, בסעודתו של אחשוורוש, זה לא כזה היה נורא. הביאו בשר כשר, הכל בסדר, אומר מרדכי, אל תלכו. למה? מרדכי ידע, בדיוק את הנקודה הזאת, יש שם תאוות, יש שם עניינים, היצר הרע רוצה לקשור אתכם ולחבר אתכם. אז זה מה שהוא אומר, אדם שיש לו את החוש הרוחני הזה, כל מה שהוא חיית אפילו שיהיה קל שבקלי החטאים, תכירהו שאורה ותרחיקהו ממנו, וכלשון הזה אמרו החכמים על השלמים, המתארים מעשיהם תארה רבה, שלא יהיה בהם אפילו נדנו דבר רע, אומרים חזל, קוראים לה במסכת סנהדרין דף כ"ג, נקיי הדעת שבירושלים. מה זה נקיי הדעת? אתה בודק להם את הדעת, נקי, נקי, נקי. אין לו איזה עניינים של דחיפות. אתה יודע מה? פה אני צריך לחשבן לו את הנקמה. הוא עצבן אותי. לא, פה אני ראיתי את אשתו. אתה יודע מה? כדי אולי ליצור קשר עם אשתו, אז אני אצור קשר איתו. אתה יודע מה? פה אני צריך לחסל איתו את החשבון. פה הקנאה, פה התאווה, פה הכבוד. הוא יש לו הרבה כסף, אז אני אהיה חבר שלו. הוא עכשיו מתמודד לרבנות, אולי הוא יהיה הרב הראשי, אז שווה לי להשקיע בו. כל השקעה לו, זה מוח מלוכלך. זה מוח מלוכלך. אתה יודע מה זה מוח נקי? מוח נקי זה מוח שכשאתה מכניס אליו שאלה, הוא יוצא טהור. בדיוק כמו השאלה, ככה התשובה. שמעתי מהרב יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, סיפר דבר מופלא. אומר בישיבה שלו, הוא למד בנוברדוק. היה בחור אחד אחראי על התת. מה זה התת? תומכי תורה. היו אוספים תרומות, והבחורים שהם עניים, אין להם מה לאכול, אין להם מה לשתות. כולם אין להם. איך הוא היה אומר? כל הנעליים של כולם היו, כולם פותחים את פיהם. כל הנעליים, כולם פותחים את פיהם. בקדושה ובטהרה, כולם קדושים. למי לתת חליפה, למי לתת נעליים, למי לתת כובע, למי לתת עזרה לחתונה? כולם עניים. אז היה סדר, היו באים ובודקים, ההוא יש לו איזה דוד שיכול לעזור לו, אז הדוד הזה יעזור לו. ההורים שלו פה שולחים מלגה, $5 בחודש, אולי ניתן לו מזה. אומר, אבל היה כאלה שיכולים לקבל בחינם. איך? באים אלו, ראש תת, אותו בחור צדיק, נותנים לו סתירה ואומרים לו, תקשיב, מה אתה חושב שאתה? תן לי חליפה. מיד היו מקבלים. למה? אמר אותו שטז, אותו תלמיד, שהיה בעל מוסר גדול, תראה מה זה בחור. בחור, לא מדבר עכשיו, גאון מבינה, גדול עוד. אמר, מתי אני יכול לבוא ולשקול, תקשיב, האם לתת לרובן, לשימון או ללוי? רובן, מצד אחד ההורים שלו עוזרים לו, מצד שני, שימון, יש לו איזה דוד. מתי אני יכול לבוא ולהחליט נקי? מתי שאין לי אינטרס, אז אני יכול להחליט ראובן, שמעון, לוי.
אבל אם יש לי אינטרס שעכשיו לוי לא יקבל כי הוא נתן לי סתירה וביזה אותי ובייש אותי, אני לא יכול להחליט. אז אם אני לא יכול להחליט, כך. כך חליפה. זה מידת הנקיות. היה פעם בחור אחד, בשבעת סלבודקה, שהתחיל לדבר דברים אסורים, על הקדוש ברוך הוא, ועל ראש הישיבה, על המשגיח, על ראש הישיבה, רב נתן צפי פינקל, הסבא, סבא מסלבודקה. הסבא קרא לו ואמר לו שהוא מעיף אותו מהישיבה. שהבחור שאל למה? אמר לו, כי דיברת נגד השם ונגד משיחו. ככה הוא כביכול. זה לשון הכתוב. אז הבחור היה חצוף. אמר לו, הרב, אין בעיה, אני עוזב את הישיבה, רק תגיד לי, מה אתה מפריע לך? שדיברתי נגד השם או שדיברתי נגד משיחו? נגד השם, הבחור הזה כבר לא אף. ולמה? אמר הסבא, מתי אני יכול לבוא ולעשות כזה דבר? מתי אני יכול לבוא ולעשות, לבוא ולהעיף את הבחור מהישיבה, דווקא שאין לי נגיעות. אבל ברגע שהוא פוגע בי עכשיו אישית, ויוצא נגדי בחרב ובחנית, מבזה אותי ככה לפני כולם, אז טוב, בסדר. אני אגיד לבחורים שלא ידברו איתו, שיתחקו מהם, אבל עכשיו שלא יהיה עניין של נקמה. זה דברים של מידת הנקיות, שבעצם... זה מידת הנקיות שבעצם נקראים נקייה הדעת שהיא בירושלים. ואשרי מי שזוכה לבוא ולהיות. נחזור חזרה למה שאומר רבי אלימלך. אומר רבי אלימלך, אתה לא יכול להיות ברגע אחד פתאום נקייה הדעת. אתה לא יכול להיות, הרי אתה שטוף ותאבות. מה שמוליך אותך זה צלעות כבס, חומוס, טחינת שהיא פסלת. מה יהפוך אותך? לאט לאט להתנקות קצת קצת, שתתחיל לקדש את החומר. תתחיל לתוך החומר להכניס את כל הדברים הללו. וזה מה שהוא בא ואומר, כך שזה יהיה אמיתי, שיהיה רגע של אמת. שלא יהיה כגונב דעת העליונה, אל תהיה שוטה. עושה כאילו כאילו, לא. רגע של אמת, קדושה של אמת, הרגע האמת הזה יכול לבוא ולתאר ולשנות את כל התפיסה של האדם. ואשרי הזוכה, ויהי רצון שנזכה. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיוט תורה לאדירה, אמן ואמן.